פרופסור ברזיס, הנושא הזה של חוסר אמון או הבעת ספקנות, הוא לא רק נחלתם הבלעדית של ציבור, ציבור הדתי, אלא של אנשים רבים מציבורים שונים. האם הנושא הזה של הטלת ספקנות, חוסר אמון, אינה איזה חלק מהתנסות שלהם עם הממסד הרפואי, מטעויות שקורות בממסד הרפואי, מדברים שהם נתקלו בהם במהלך אשפוזים או בחיי היום-יום, והם בעצם, כשמגיע הרגע כל כך קריטי, כמו הנושא של מוות, הם עולים וצפים. הנושא של חוסר אמון, כמו שנורית הציגה, אני חושב שהוא במרכזו של, של ה, שאנחנו צריכים להתמודד. הנושא של מוות מוחי, לקבוע מוות מוחי, זה נורא, אני חושב שזה מאלף, זה ויכוח מרתק ברמה הפילוסופית והביואטית. זה לא מה שמעסיק את הציבור. זה לא מה שמונע מהציבור לתרום איברים. לפי הניסיון שלי, אני חושב שזה משהו הרבה יותר עמוק, אני מתכוון עמוק, לא קורטיקלי, ברמה הלימבית, הרגשית, האמונית, משהו שהוא הרבה יותר קשה לשנות, כי אתה לא יכול ברמה של ויכוח אינטלקטואלי לשכנע לכיוון זה או אחר. אני חושב שמה שאני רואה, אולי אני אספר סיפור קצר, לפני שנים, אני בהרשרה שלי, אני נפרולוג, וראיתי מספיק אנשים שממתינים להשתלה, והתנדבתי פעם ללכת עם אנשי הצוות של המרכז הלאומי להשתלות לאחד מבתי הספר באזור המרכז, בית ספר חילוני, ואני לא אשכח, אחרי כמה סדנאות שהביאו באמת באומנות אנשי מקצוע, אנשים שקיבלו איברים, ובאמת הביאו את כל הנושא של תרומת איברים לילדי בית הספר, ואני לא אשכח בדיון שהיה לנו בחורה בת 16 אולי, שאומרת, אני לא ארצה לחתום על כרטיס תורם, כי אני רוצה להישאר שלמה בקבר. אז כמו שהתקשורת יודעת ולימדה אותי, אנחנו לומדים מסיפורים, לא מסטטיסטיקה. אבל אחר כך שמעתי את נורית שהראתה שבסקרים שלמות הגופה, את אמרת שלמות הגופה, שלמות הגוף, היא מרכיב בתפיסות של הציבור שהוא מרכיב מאוד דומיננטי. אבל זאת בורות. כי הגוף לא נשאר שלם בקבר, מה לעשות? אז אני חושב שזה קודם כל, יש פה מרכיב של חוסר, של מחסור בחינוך, בביולוגיה פשוטה שאנחנו צריכים לטפל בו בבתי ספר, ואחר כך לטפל אולי בסוגיה אחרת. והסוגיה של חוסר אמון, אני רואה פה משהו מרתק ביחס של הציבור לרופאים. הרי זה לא סוד שאנחנו עושים הרבה טעויות, ויש כאלה שטוענים, אנשים מאוד רציניים, שאולי זאת סיבת המוות הראשונה בסטטיסטיקה של סיבות למוות יותר מסרטן ומחלות לב. בערך הסטטיסטיקה כפי שנבדק באוסטרליה, באנגליה, בארצות הברית, ביפן, בכל מקום איפה שלא בדקו את זה, 10% מהאנשים שנכנסים לבית חולים נחשפים לטעות עם נזק חמור או מוות. והציבור יודע את זה. אז מצד אחד אתם אומרים לי עכשיו שהוא מת, אבל אתם טועים. ומצד שני, יש פה איזה פרדוקס, הרי אתם עושים דברים נפלאים. ידידי ג'י עושה השתלות שלא חלמנו עליהם לפני 50 שנה. אז אתם עושים דברים נפלאים, אולי אתם תחזירו אותו לחיים? יש פה איזה אמביוולנטיות, מצד אחד אנחנו לא מאמינים לכם, מצד שני אתם עושים דברים נפלאים. בבלבול הזה, אני חושב שלא טיפלנו, עוד לא התחלנו לעומק לטפל, ואני חושב, אם תרשי לי עוד משפט אחד, נורית פתחה ואמרה, נושא המוות הוא קשה. אני חושב שהנושא של המוות הוא לא עובר מסך, הוא לא סקסי, מה לעשות? זה לא נושא פשוט להעביר בטלוויזיה.
אבל אני רוצה להגיד לך, נורית, הניסיון שלי בחודשים האחרונים, שהנושא של המוות הוא גם קשה לרופאים. התחלנו בחודשים האחרונים לעשות סדנאות לרופאים, להכשיר את הצוות, לדבר עם קרובים ברגעים הכי קשים של פרידה מיקיר. ואני רוצה להגיד לכם שזה, בשבילי, זו סדנה מרתקת, ואני רואה כמה קשה לנו, לנו הרופאים, שאנחנו רואים את זה יום יום, כמה קשה לנו לדבר וללוות ברמה הרגשית, באמפתיה, בתמיכה, בליווי של פרידה כזאת. ואני חושב שפה מתחיל חוסר האמון, שכאשר אנחנו באים ואומרים, לא, אי אפשר כבר לעשות שום דבר, משפחות באות ואומרות, אבל לפני רגע אמרתם שיהיה יותר טוב, או ככה הבנו. אני חושב שיש לנו פה צורך לשיפור של תהליכים בחברה הישראלית במיוחד, מאוד קשה לנו עם המוות, אבל מה לעשות? עדיין כולנו נפטרים, כולנו נפגשים עם המוות. אני חושב שהנושא של תרומת איברים הוא מחיר שאנחנו משלמים על זה שעוד לא התחלנו דיון בחברה הישראלית על נושא של פרידה. אני רואה אותך, פרופסור ברזיס מנהן, ואתה בתור גם אדם דתי, הנציג שלנו כאן. אני לא נציג של הרבנות. אני אבקש את התייחסותך. אני חושב ש90% מהאוכלוסייה בארץ אינם דתיים. אני לא חושב שהוויכוח הוא בכלל דתי. וחשוב לא להיגרר, למסגר את הוויכוח הזה בתחום הדתי, כי אני לא חושב שזה שם, זה בכלל לא שם. כמו שזה לא גם ויכוח של האם זה הגדרה משפטית מוות מוחי, זה בכלל לא שם. אני חושב שהתחלתי להגיד שיש אמונות בציבור, בחברה הישראלית, שהן הרבה יותר עמוקות, והן תורמות תרומה חשובה לאי הבנה או למצב שעדיין לא אופטימלי. אני הזכרתי את שלמות הגוף, אבל לא הזכרתי שבעצם שלמות הגוף, הסוציולוגים בארץ והאנתרופולוגים חקרו את הנושא עוד בתקופה של קום המדינה. הגוף היפה, הציוני, זה בעצם דימוי של הגוף החזק כאנטיתזה של היהודי החלש בגלות, אבל הדימוי הזה עבר תמורה והחרפה עם כל ערוצי התקשורת החזותית ועם הדוגמנות, ובעצם משהו שהוא לא שלם הוא לא טוב, וזה בעצם אנחנו משלמים על זה מחיר עוד יותר גבוה מהנושא של חוסר הענות לתרומות או חוסר הענות מספקת לתרומות, כמו הנושא של האשליה של התינוק המושלם עם ריבוי של בדיקות והפלות מאוחרות בהשוואה לבינלאומית, שאנחנו במקום מוזר, והדחייה של הנכה, שאני חושב שזה מחיר אולי חברתי עוד יותר גבוה. יש לנו בעיה עם הנושא של דימוי הגוף, שאני חושב שהגיע, אנחנו חברה צעירה, ואנחנו צריכים לטפל בנושא של דימוי הגוף, ומה לעשות, להתחבר לנושא של המוות בצורה שהיא, זה לא יהיה רק התפקיד של המתאם את השתלות. אני חושב שאם ליבי על אסתי קץ ועל המתאמות שעושות עבודה בלתי רגילה, אבל אני חושב שהשבוע שלפני, כמו שיש חרדים וכל מיני גורמים שמנסים להשפיע, אנחנו כצוות רפואי צריכים ללוות באמפתיה, כי התגובה הזאת, התגובה של ההכחשה, היא תגובה שקובלרוס ואחרים, היא תגובה טבעית כשאנחנו לא מקבלים את המוות. זה אחד התגובות הרגילות, והדרך אולי להתגבר על זה היא קודם כל את הליווי האמפתי. ואולי בחברה הישראלית, הייתי אומר, יש לנו דוגמה חיובית. אני אזכיר שהמקרה שהיה לפני שנים בציר פילדלפי, היה פיגוע קשה שבו נהרגו חיילים שלנו, ולאחר מכן שלחו פלוגה של חיילים לחפש את החתיכות של האיברים של החיילים שנפטרו. ואני שנים הסתובבתי עם הרגשה, למה עושים את זה? זה הרי לסכן חיילים, בשביל מה? אפילו מבחינה הלכתית אני בכלל לא בטוח שזה נכון לעשות את זה.
ובשנה האחרונה לקראת הדיון הזה הרערתי שוב על הנושא הזה, ובמיוחד עם השחרור של גלעד שליט, הבנתי שיש פה משהו בסולידריות הישראלית שמצדיק את המעשה הזה, לפחות בעיני מי שהחליט ככה. החיילים שנהרגו שם בעצם נלחמו בשבילנו, אנחנו גם נסכן את עצמנו בשבילם. אני אומר שהעריבות והסולידריות היא ערך מאוד חזק בחברה הישראלית. אני חושב שהדרך שאני מלווה, והיה לי בשנה האחרונה הזדמנות ללוות משפחה בטיפול נמרץ עם פרידה, אני חושב שהדרך הנעלה ביותר לעשות אובדן ואסון כמו המקרה של אבי כהן, שאין לו שום משמעות, שהוא אבסורד בהתגלמותו, לצקת איזושהי משמעות זה להגיד נכבד את הרצון שלו וניתן את האיברים להציל עוד 5 אנשים.